רבה על הדיווח הזה, ואנחנו עכשיו למה שמתרחש כאן בכנסת, ולא בפעם הראשונה. הכנסת מארחת תושבים מהדרום, ילדים מהדרום, שבאים ליום אחד של הפוגה כאן בכנסת, גם לומדים על המשכן וגם עושים להם ככה good time במהלך היום הזה בכנסת. נחמן דיקשטיין, שלום לך. שלום, אתה תושב אשדוד. נכון. אב לשני ילדים עם צרכים מיוחדים, שבאו היום לפוש מעט בכנסת. אז קודם כל, ספר על השגרה שלכם. השגרה היומית לא קלה, קשה מאוד אפילו. זה בכל דבר מה שאתה צריך לעשות במשך היום, זה כל דבר להתחשבן, מתי זה יבוא, מתי יהיה לך הזקה, האם לבוא לישון פה, לישון שם, זאת אומרת, לא קל בכלל. זה אתה מדבר על ימים, מה שנקרא ימים, יש לך 5 ילדים, נכון? בלי הנהרה, כן, 5 ילדים, ושניים מהם אוטיסטים, ובוא נגיד, השתיים האלה זה הרבה יותר קשה איתם. אמנם ברוך השם קיבלנו הרבה עזרה אני אתן למי שמגיע קרדיט, שזה באמת ראש העירייה שלנו, שלא יודע שאני פה, אבל באמת מגיע לו את הקרדיט, והרווחה שם, שנתנו לנו עזרה, ובזכות העמותה צוהר הלב ממש קיבלנו מהיום הראשון טלפונים, בואו לנתניה ל3 ימים, מנתניה בואו לצפון קצת. שזאת עמותה שבדרך כלל אתם מחוברים אליה? הילדים לומדים בבית ספר ששייך לעמותה, אבל כן, זאת אומרת, הם פשוט עזרו לנו. ועכשיו במהלך ימי הלחימה האלה, ובימים שבהם... בוא נגיד ככה, אני אמרתי להם, הם כל כך התגעגעו הביתה, ובכל מקרה אני הסברתי לילד אוטיסט ללכת לישון לא במיטה שלו, או אפילו בבית, איך שאומרים שהוא יודע, הוא צריך להתקלח בשעה 6, זה יהיה 6:10, בשבילו זה לא מובן, הוא לא, זה 6, זה צריך להיות 6. השגרה היא עוגן מאוד משמעותי. מאוד, ובדקה שאני מחליף את זה, או שהוא צריך ללכת לנתניה, כן, הוא